אמצעי לחץ, זה נקרא לחץ פיזי מתון. אבל תסתכלי איזה יופי הצבעים פה. הנה המטוס פה למעלה. דרך אגב, סוף המיליונרים. אתה שומע? תכף, את רוצה להיות הווילות של הסוף, אני אראה לך אותם. הנה, פה היה מפעל של טאס. תעשייה צבאית. הם עברו עכשיו לעיר הבדים, אבל פה היה מפעל של טאס, תחמושת. היו המון סליקים, פיצצו את הכל. הופה, עזבה לי ידיים. הילדה מתחילה לקבל ביטחון. אז עכשיו נפתח לך את הבזמים אם ככה. לפתוח? לא. אימא ל... לא, לא, חס וחלילה. איזה כיף, אבל זה מדהים, אה? אתה אוהב את זה? תסתכל על הצבעים, הצבעים של המים. האין סופיות הזאת. עכשיו, מה שאת רואה, מה שאת רואה שזה מתנדנד, מה שאת רואה שזה מתנדנד, זה בגלל שהיום הרוח היא חזקה, אז את מרגישה את הזרמי האוויר. בסך הכל, איך אנחנו עולים בכלל? אנחנו לא אמורים לעלות, מתנחל יותר כבד מהאוויר. אמנם למדת עבודה סוציאלית, רחמנא ליצלן, אבל בכל אופן פעם למדת גם פיזיקה. ושם את זוכרת שכל דבר נופל במהירות של 9.8 מטר לשנייה. 10 מטר לשנייה, אז איך אנחנו... אז אנחנו אוקיי, יש לנו צורה אווירו דינמית, נופלים רק מטר לשנייה. פי 10, אבל עדיין נופלים. הנה, רואה? זה ניצחנו לנסיע ככה, ישר ולמטה. אם לא היה רוח, טאק, אנחנו פה למטה בחוף. עוד 500 מטר. מה שקורה זה שהזרם אוויר, שהוא בא מהים, על הבריזה, מכה בצוק ועולה, ברגע שהוא עולה יותר משל מטר לשנייה, אז אנחנו כבר לא יורדים. ברור? אנחנו יורדים בתוך הזרם האוויר הזה שעולה. זה כל הסוד, אה? רק שציפור, נכון, כך היא דועה. אבל הציפור, יש לה יכולת שלנו אין. וזה כשזה נגמר לה, אין לה זרם האוויר עולה, אז היא דוחפת עם הכנפיים כלפי מטה, כמו שחיין במים. הרי מים ואוויר זה אותו דבר, זה קוראים לזה פלואיד. רק הצמיגות שלהם שונה. טוב, מה אני מבלבל לך את המוח עם אוויר הדינמיקה ועם... כאן גר שרי הריסון, בעלת הבית של בנק הפועלים. יש גם איזו זמרת מפורסמת שגרה פה, קוראים לה... זה לא שירי מימון, זה... לא, מה פתאום, לא... הוא לא גר פה. לא יודע מה זה משנה, מי שגר פה סימן ששוק ענב הרבה כסף, או שהוא ירש הרבה כסף. מעבודה אי אפשר לקנות פה בית. נכון או לא? בית? לא, יש את כמה חבר'ה ביחד שהם פנו איזה קורפקס. איזה בריכות. מה הם עשו? הם באו וקנו כזה חובה. הבנת? שלם לבריאות, אתה יודע ממש פעם. מה היה? רגע, יש לי אוויר וים פחות מהם? איזה יופי, תראה איזה יופי. וואו, איזה מתאים. עכשיו, בצד ימין, את רואה את הגבעות שלוש השבוע? אתה גר בשבוע? לא, אני גר פה בינתיים. כמה שנים אתה? היום זה פעם ראשונה שלך? כמה שנים? 20 שנה. אבל זה נראה כאילו פעם ראשונה, באמת, אני לא צוחק. אני כל יום, אני עולה כל כך באהבה כמו פעם הראשונה. זה מדהים, זה משהו כאילו... אותי זה מטריף את הדבר. אתה חופש תמידי. משכנה אשתי, שהיא אומרת לי, פעם אני הייתי הראשונה, היום אני השנייה, אחרי המצנה. מה לעשות? זה אהבה גדולה מאוד שאתה לא יכול... ממש לא באמת, אבל היא אומרת את זה. בואו לרחף, באתם על הקרקע, מה? איזה סיבוב. הופה. נכון שזה פתאום מתחיל לאט לאט להרגיע? לא שהפחד נעלם, אבל אתה מתחיל להתרגל אליו. אני רוצה ש... אני רוצה להגיד לך דבר אחד מאוד מעניין. יש אנשים שיש להם פחד גבהים, ואני מנסה לרפא אותם באמצעות רכיפה. לא הצלחת איתי אדם. לא, אני הצלחתי מאוד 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 יפה. יש לי חבר שהוא אחד הפסיכולוגים הכי ידועים בארץ, נחי אלון, הוא שולח לחבר'ה עם פחד גבהים. פחד גבהים יש לו סיבה ממה הוא נובע, מה? עושים חשיפה הדרגתית. למה, ממה נובע? הפחד גבהים נובע ממשהו מאוד מאוד מעניין.
בדרך כלל החושים שלנו הם אינפוט אחד לכל סוג של חוש. זאת אומרת, אתה למשל נוגע במשהו חם, אתה מרגיש את החום ואתה מוציא את היד החוצה. כן, משהו נעים אז אתה מקרב, תחושה אחת, הרבה דברים. זה חזק, צורם, אתה מתרחק, עכשיו סותם את האוזניים. ישר התגובה היא בהתאם לאינפוט שלנו, קודם לחוש אחד. אבל בתחושה של המרחב, דבר נורא מעניין שיש פה שני סוגים של אינפוט. אחד הוא מה שאתה רואה. אתה רואה אם אתה עומד יציב, אם אתה לא עומד יציב, אם אתה נופל קדימה, אחורה, הצידה, נכון? אבל יש עוד אינפוט אחד באוזן התיכונה. יש שם נוזל, קריסטלים בתוך הנוזל, ואם אתה נוגע, כמו פלס. עכשיו, נניח מישהו היה לו פעם בילדות, פעם נפל באופניים, סתם משהו קטן, זה מטראומה, הקטסטרופה. אבל מאז, תמיד עם העיניים, הוא מתחיל לרצות עיניים, זה דבר מאוד מורכב. אתה, עם העיניים, אתה, עין אחד מודד את העומק, העין השנייה מודד את הרוחב. אני לא יודע איך להסביר לך, זה סיפור מורכב, לא משנה. אז אתה עומד במרפסת, בקומה שלישית, יציב כמו בטון, ואתה מחזיק את המעקה בידיים שלך לבנות, ואתה מתחיל להזיע והלב דופק. למה? אתה נזכר באותה תחושה של מה שפעם היה, אינסטינקטיבית, לא מודע, והעין מתחילה לרצד, אני קרוב, אני רחוק, אני פה, אני שם, שם, שם. מצד שני, האוזן משדרת, האוזן התיכונה משדרת יציבות. המוח נכנס לבלקאוט, כי הוא לא יודע למי להאמין. להאמין, לאוזן, זה שני אינפוטים סותרים. אז מה הוא יכול לעשות? הוא לא יכול לתת תגובה מושכלת. Okay. עכשיו, ברגע שאתה עולה על מצנח, אז א', אתה מגיע לאיזשהו מרחב חדש. אתה בחיים לא עשית דבר כזה, ולא ראית דברים מזווית כזאת. הגוף נע, יחד עם מה שעין רואה, העין עוד לא מתחילה לעשות את המשחקים האלה שהיא רגילה, כי היא רוצה להתרגל פה למשהו חדש, ופתאום מה אתה רואה? אתה רואה ש... איך זה יכול להיות שבמרפסת אני... יש את כל הסיפורים, פחד כן, אבל אין את התחושות האלה הפיזיות, הפיזיולוגיות. ואז פתאום אתה מגלה שהפחד לא אתה. הפחד זה איזשהו משהו נוסף עליך. ואתה יכול לנהל דיאלוג עם הפחד הזה. זה משהו נורא מעניין. יש לי תרגילים שאני עושה להם, הכל... זה מאוד מעניין ביותר, ברמות. בכלל הגוף שלנו, הגוף נפש, זה משהו... כי במים יש איזה תחושות אחרות, אבל בעיקרון צריך להיות דומה. פה הקטע שבמים אתה אין לך את המרחב של הראייה כמו שיש לך פה, שהוא אתה מסתכל וגם העין, ואז אתה צריך לעשות את האג'סטמנט החדשים האלה. נכונים? בתור מת את מדברת הרבה. חבל לך על הזמן, זה משהו באמת מדהים. עכשיו, אני תמיד מתייחס, אני לא יודע להגיד לזה פחד, כן, גם פחד, גם פחד. בעיקר כשאני נוסע לרחב בערים, שזה רכיבה אחרת, רכיבה תרמלית, שם אתה מגיע לגובה של אלפי מטרים, ואתה נוסע טיסות מרחק, פעם אחרונה שמרית וזיכרון, אחת חוץ לארץ עשיתי גובה 2,000 מטר, ראיתי שאני שאתה צריך מסכת חמצן. ספציאליטי בזה. זה משהו מדהים. ואני התחלתי לשחק עם זה לפני 20 שנה, בגיל 50. הלאה, אלוהים אוהב אותי בפוקס. הייתי נסע לברזיל איזו חתונה של אחיין שלה. אני, היה לי מפעל לטקסטיל. היא לא מסוגלת, לא מוכנה להתקרב למצנחים. היא לא עשתה? לא, יש לך פופי. הנכדים שלי עשו, הילדים שלי כולם. 12 נכדים. היא לא עשתה? לא, לא, היא לא תעשה גם. אמרת שאני אקשור אותה יום אחד. וואי, זה מדהים.
זה להסתכל כל הים, להיחשף פה לצבעים, לגוונים. לא, בעיקר לאינסוף. לאינסופיות של הים, בדיוק. זה הקטע. עכשיו תראי, אנחנו נבוא עוד מעט לנחיתה. לפני נחיתה, לא נתנה להם, שמת לב, אפילו לא שמת לב שלא עלה את זה. שמתי לב, לא. טוב מאוד, לא, אני לא אוהב שמורידים, כי בדיוק נחיתה, בדיוק יש איזה מסמר, איזה אבן, מה, בשביל מה? ראית שזה לא נופל. עכשיו תראי, כשאנחנו נגיע לנחיתה, אם את רוצה שזה יהיה לנו ככה, את נעמדת מטר לפני, ממש, אבל תיק, ומושכת קדימה, אל תגידי לי, אין לי כוח, יש לי משקל, תסתכלי על הצבעים פה, הצבעים של החול, מתערבב עם המים, וואו, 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 וואו. מי זה צייר שצייר את זה, אה? זה יפה. הנה, יש טלפון ואני לא עונה, בשבילך. תודה. בסדר, סבבה. את שמעת? ואיך שאנחנו נוגעים בקרקע, הנה עוד מטוס. הם באים ללוב. איך שנוגעים בקרקע, ממש בעדינות, אם אני אגיע בקרקע, נשענת קדימה. אל תגידי לי, אין לי כוח, אני לא שוקלת, אני לא, כי זה לא נכון. את לא שוקלת, את לא שוקלת טונה, אבל את שוקלת יותר מקילו. כמה שאת שוקלת, לא משנה. אם את נשענת קדימה ורצה אפילו מטר אחד או שתיים קדימה, תימנעי מזה שזה לא תיפלי על התוכס.